פרשת השבוע, פרשת וישלח, שנת תש"פ, פותחת התורה, וישלח יעקב מלאכים לפניו ולעשיו אחיו, ארצה שעיר שדה אדום. ויצב אותם לאמור, כה תאמרון לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב עם לבן גרתי, ואיכר עדת. ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, ואשלחה להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. רש"י הקדוש מעתיק כאן את דברי חז"ל, אומר רש"י, אם לבן גרתי לא נעשיתי שר וחשוב, אלא גר. אינך כדאי לשנוא אותי על ברכות אביך שברכני הבר גביר לאחיך, שהרי לא נתקיימה בי. אותו דבר אומר רש"י בהמשך על ויהי לי שור וחמור, אבא אמר לי מטל השמיים ומשמני הארץ, ושור וחמור איננה לא מן השמיים ולא מן הארץ. דבר נוסף הוא אומר לו, אם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי ולא למדתי ממעשיו הרעים. כל אחד שקורא את זה שואל את עצמו שאלה, והשאלה מתבקשת, למה יעקב אבינו מנסה להחליש את הברכות של יצחק? הוא אומר לו, דבר ראשון, גרתי ולא נעשיתי שר וחשוב, אלא גר ואינך כדאי לשנוא אותי. דבר נוסף, אבא הבטיח ואמר לי, מטל השמיים ומשמני הארץ, וזו איננה לא מן השמיים ולא מן הארץ. והשאלה, למה הוא שולח לו שליחויות להגיד לו, אתה רואה, הברכות של אבא כרגע עדיין לא עובדות. למה הוא עושה את זה? הרי מדובר כאן בכיבוד אב ואם, יש לך אבא כמו יצחק אבינו, ברך אותך, למה אתה אומר לו שהברכות לא התקיימו עדיין? הוא אומר הספר אוזניים לתורה, תשובה נהדרת. הרי בל נשכח שיצחק אבינו ברך את עשיו ואמר לו, על חרבך תחיה. אומר יעקב אבינו, כשהוא בא להילחם איתי, במה הוא בוטח? הוא בוטח בברכה של אבא. אבא אמר לו, על חרבך תחיה, אתה תצליח לפגוע, יהיה לך את כוח החרב. אמר לו יעקב אבינו, אם הברכות של אבא עדיין לא יתקיימו אצלי, ודאי שעדיין אצלך זה לא יתקיים. אז אל תפתח בהבטחה שאמר לך, אבא, על חרבך תחיה, אם אצלי עדיין הברכות עדיין לא יתקיימו, זה בוא יבוא, עדיין לא. כרגע אני עדיין גר, כרי עדיין יש לי רק שור וחמור, והברכות האלה עדיין לא יתקיימו. אם אצלי זה לא יתקיים, אז ודאי שגם אצלך זה לא יתקיים. ככה אומר הספר אוזניים לתורה. ויעקב אבינו שולח לו דורנות, שולח לו רשימה של בעלי חיים, כפי שהתורה מונה אותה, ורבותינו אומרים שכל מה שעשה כאן יעקב אבינו זה הכל דברי פיוסין לעשיו הרשע. עד כדי כך שהשל"ה הקדוש כותב, שגם כשהתורה כותבת, וישלח יעקב מלאכים לפניו ולעשיו אחיו ארצה שעיר שדה אדום, שואל השל"ה, למה תכתוב ארצה שעיר שדה אדום, אם היה כתוב רק ארצה שעיר או רק שדה אדום? למה צריך פירוט גם ארצה שעיר וגם שדה אדום? אומר השל"ה הקדוש, זה גם כן דברי פיוסין. הוא מבקש ממנו סליחה, דבר ראשון על מה? שלבשתי על הידיים שלי אורות של גדיי עיזים, כדי שהידיים שלי יהיו שעירות, כדי שאני אקבל את הברכות, וגם האכלתי אותך בעדשים אדומות כדי שתמכור לי את הבכורה. אז הוא שולח לו מלאכים לפניו לומר לו, ארצה שעיר, סליחה על זה שלבשתי את האורות של גדיי העיזים כדי שהידיים שלי יהיו שעירות, ושדה אדום, אני גם מבקש סליחה שהאכלתי אותך בעדשים אדומות. כך כותב השל"ה הקדוש. נו, שואל השל"ה הקדוש, אז מה הוא שולח לו ואומר לו? ואומר לו, תדע לך, אם לבן גרתי ותרי"ג מצוות שמרתי. אומר השל"ה הקדוש, תדע לך, שהוא אמר לו, שלא תחשוב לרגע שתוכל לקטרג עליי על זה שלקחתי שתי אחיות, כי אם לבן גרתי, זה היה בחוץ לארץ. אם זה היה בחוץ לארץ, הרמב"ן אומר שאבות הקדושים לא קיימו את התורה בארץ בחוץ לארץ, רק בארץ ישראל. לכן הוא אומר, אם לבן גרתי ואיכר עדת, לכן הוא אומר, זאת הסיבה שלא תוכל לקטרג עליי, כי תרי"ג מצוות שמרתי, שמרתי את כל המצוות כולם. כמובן שלא הכוונה כל המצוות כולם, כי יש מצוות שהן מצוות התלויות בארץ, ויש מצוות שאתה לא יכול לקיים אותן, אבל הכוונה היא שכל מי ששומר שבת,
כאילו קיים את כל התורה כולה, וכל מי שלובש ציצית כאילו קיים את כל התורה כולה, וכל הכופר בעבודה זרה, זה פירוש הדבר, ותרי"ג מצוות שמרתי. עד כאן הדברים שרבותינו מביאים סביב העניין הזה. אנחנו רוצים ללכת ולעסוק היום בעזרת השם בסייעתא דשמיא בכמה צרות שפקדו את יעקב אבינו, ובראשם הצרה על פטירתה של רחל אמנו. זה הנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו היום בסייעתא דשמיא. וכדי להגיע אל יסודם של דברים, נפתח דבר ראשון כאשר יעקב אבינו מגיע בחזרה לאחר שהוא נאבק עם המלאך והיה צולע על ירחו. לאחר מכן הוא נאלץ לשלוח דורונות לעשיו, וחז"ל דנים כמה היו הדורונות האלה, כמה זמן נמשכו הדורונות האלה. בחז"ל יש מחלוקת, זה כבר לא חז"ל, זה רבותינו הראשונים והאחרונים מתדיינים כמה כל משלוח, כמה בעלי חיים הוא כלל. לשיטת האור החיים הקדוש, כל משלוח כלל 580 בעלי חיים, כגימטריה של שעיר, גימטריה של תוקף. אומר אור החיים הקדוש, כדי לשבר תוקפו של עשיו, בעל הטורים כותב שהוא שלח לו בכל פעם 550 בעלי חיים, לא 580. הנפקמינה, איך לומדים גמלים מניקות ובניהם, איך לומדים את זה עם הכוונה 30, זה 30 רק נקבות בלי זכרים, ביחד 60, אז אם זה 60, אז סך הבהמות 580, אם זה 30, זה 550. והבעל הטורים כותב שהוא עשה את זה שלא כדין, הרי הקדוש ברוך הוא הבטיח לו, ושמרתיך בכל אשר תלך, למה אתה שולח את הדורונות, לשמה אתה שולח את הדורונות? והיות והוא שלח לו דורונות, הוצרכו בניו להביא בכל שנה 550 קורבנות מוספים. היות והוא עלתה את הדבר הזה ושלח לו 550 במות, הוא אומר לנו בעל הטורים, היה צריך לשלוח לעם ישראל, היה צריך להקריב 550 קורבנות בכל שנה. כותב המהר"ם מרוטנבורג שהכוונה היא ל-550 קורבנות מוספים, חוץ ממוסף של שמיני עצרת, כך הוא כותב, הוא גם מסביר למה. והחשבון הוא שמוספי שבת וראש חודש 236, מוספי פסח וכבש הבא עם העומר 78, מוספי עצרת ושתי הלחם 24, מוספי ראש השנה 10, מוספי יום הכיפורים יחד עם השעירים, השעיר להשם וסדיר לעזאזל 13, מוספי חג הסוכות פלוס 70 הפרים 189, סך הכל 550 קורבנות בכל שנה, קורבנות המוספים, היה עם ישראל צריך להביא כדי לכפר את המשלוח של הקורבנות, של הבעלי חיים שהוא שלח לו. וכאן חז"ל דנים כמה זמן נמשך המשלוחים האלה, כמה זמן הוא שלח. לכאורה משמע שהיה רק 3 או 4 פעמים, כה תאמרו לאדוני, כך הוא אמר לראשונים, ככה אמר לשניים, וככה אמר לשלישיים, וככה אמר לכל הבאים. אז כמה יש? לכאורה מקסימום יש לך 4, 5, 6, כמה יכול להיות? ויצב גם את השני, גם את השלישי, גם את כל ההולכים אחרי העדרים לאמור. כדבר הזה תדברו נעשה במוצאכם אותו, אבל כמה היה? 1, 2, 10? אז מעניין, שתי דעות במדרש. מדרש אחד אומר, חצי שנה הוא שלח לו דורונות, חצי שנה, כל הזמן, זה מדרש רבה. אומר המדרש רבה בראשית רבה פרשה ע"ח, נמשך רב רכיה בשם רב לוי אמר, כל אותם החודשים שהיה יעקב אבינו בבית אל, חצי שנה הוא היה בבית אל, היה מכבד את עשיו באותו דורון, 6 חודשים הוא שלח לו דורונות. רב אבין בשם רב חוני אמר, 9 שנים היה משלח לו דורונות, 9 שנים שלח לו דורונות, פילי פלאות, זה מה שאומר המדרש. ולמטה הביאור של המארזו אומר שמהרגע שיוסף נאבד הוא הפסיק לשלוח לו דורונות, כי חל עליו איזושהי מרה שחורה, הוא יותר לא שלח לו דורונות. אומר המארזו, תעשה חשבון, ברגע שיעקב חזר לארץ ישראל, יוסף היה בן 8 ולקחו אותו מבית אביו, הוא היה בן 17, הפער ביניהם זה 9 שנים, כל אותם 9 שנים היה שולח לו דורונות. אני חושב שהספר שנקרא אוזניים לתורה משום מה לוקח את זה שזה לא היה 9 שנים, אלא הוא לוקח שזה היה 9 פעמים, כך הוא אומר, ככה משמע לי מדבריו. הוא רוצה לומר, כתוב בפרקי דרב אליעזר, שמה שהוא שלח לעשיו היה מעין מעשרות, הוא שלח לו מעשר, והיות והוא שלח לו מעשר, אז הקדוש ברוך הוא כביכול העניש אותו שהוא נאלץ להביא את המעשר הזה 9 פעמים. למה? הוא מביא על זה מדרש מאוד יפה בפרשס
בפרש עשריהם הופיע בתנחומה מעשה באדם אחד שהיה זורע תבואה, ובכל שנה היה מעלה 1,000 קורים. כל שנה היה עושה השדה 1,000 קורים. אם השדה היה עושה 1,000 קורים, אז כמה הוא נותן מעשרות לכהן? 100 קורים, 10%, ככה עושה. והייתה השדה מוציאה פירותיה בשפע, אומר המדרש, ומזה התפרנסו הוא ובניו ובני ביתו, כולם התפרנסו. בשעת מיטתו, לפני שהוא הולך למות, קרא לבנו, היה לו בן יחיד, ואמר לו, כנראה גם היה בבנות, אבל אולי הם לא ירשו, בשעת מיטתו קרא לבנו ואמר לו, תן דעתך על השדה, כך וכך מידות היא עושה בכל שנה, 1,000 קור היא עושה, תדע לך, שנים, אתה זורע, זה מה שמוציא, ואני נותן מעשר ממנה 10%, ואני מתפרנס בשנה, מתפרנס ממנה אני ובני ביתי, כולם בכבוד רב. תדאג לך, תעשה אותו דבר ויהיה לך ברכה. אומר המדרש, בשנה הראשונה נתן מעשר כדבאי, שנה הראשונה נתן 10% מהקורים, בשנה השנייה נכנסה בו עין הרע, הוא פיחת 10%. הוא אמר, מה, צריך לתת לו 10%? נתן לו 90%, מה קרה? הוא כהן ירגיש אם יש לו שם 100 קור או 90 קור, לא קרה שום דבר, 90 קור זה גם מה שנקרא חתיכה ראויה להתחבד. שנה אחרי זה הוא ראה שזה עובר בשלום, והוא רשם הוריד, בכל שנה שהוא הוריד לכהן 10%, הקדוש ברוך הוריד 10%, אז במקום 1,000 קור, נתן 900 קור, במקום נתן לו 80 קור, נתן 800, עד שאחרי כמה שנים, השדה נתנה רק 10%, רק 100 קור הוציאה השדה. אומר המדרש ששמעו את זה בני המשפחה שלו, כולם התלבשו בגדי שבת, חגיגה, באו התלבשו בגדי שבת, ובאו נכנסו אצל הבן של אותו נפטר, נכנסו אצלו, אמר להם, למה באתם? בשביל מה הגעתם לפה? אמר להם, לשמוח על אותו האיש שנידו, מה באתם לשמוח בצער שלי? תתביישו לכם. אמרו לו, חס וחלילה, לא באנו לשמוח בצער שלך. באנו לשמוח עמך, ביחד איתך. למה? לשעבר אתה היית בעל הבית, והקדוש ברוך הוא היה כהן, נתת לו 10%. עכשיו הקדוש ברוך הוא הבעל הבית, והוא נותן לך 10%. מה? באנו לשמוח, עשינו מה שנקרא טריידין, הפכנו החלפה, ברוך השם. אומר הספר אוזניים לתורה, אם המדרש אומר שהוא שלח דורונות לעשיו, שלחת לו לעשיו, למה אתה שולח לו דורונות? היות והמדרש אומר שהוא שלח לו מעשרות, אז אחרי זה 9 פעמים, הוא היה צריך לשלוח, זה החשבון שאומר הספר אוזניים לתורה, על המשלוח הזה, הוא משום מה נוקט, לא כמו המדרש 9 שנים, אלא הוא לוקט את זה 9 פעמים. טוב. רבותיי, לאחר שיעקב אבינו נאבק עם המלאך, שרו של עשיו כידוע לכולם, על פי שיטה אחת, על פי השיטה השנייה זה היה מיכאל, והוא חוזר הביתה ברוך השם, אחרי שהוא נפרד מעשיו, אומר את התורה, ויעקב נשא סוכותה, ויבן לו בית ולמקנה הוא עשה סוכות, על כן קרא שם המקום סוכות. כמה זמן היה יעקב אבינו בסוכות? אומר רש"י, הוא היה שם במשך 1.5 שנה, 18 חודשים, הוא היה שם. מה הוא עשה שם? בנה לעצמו סוכה, ולבית מדרש הוא בנה בית, כך אומר התרגום במקום. ויבן לו בית, הוא בנה לו בית מדרש, ולמקנה הוא עשה סוכות, לעצמו הוא בנה משהו ארעי, לכן קרא שם המקום סוכות, זה היה אטרקציה, כי בדרך כלל בן אדם לעצמו בונה וילה 3 קומות, אבל הבית כנסת נמצא בקרוון. אבל הוא לא עשה ככה, הוא את הבית כנסת בנה בבית, והוא הלך לגור בקרוון. לא כמו שאנחנו רגילים, שאתה בא ליד גורדי שחקים, ושם בית הכנסת נמצא באיזה מקלט, שהעירייה הקצתה לצורך בית הכנסת. אומר לא, הוא בנה לעצמו, הוא בנה דירת הרי סוכות, לבית הכנסת הוא בנה בית, אומר התרגום. לכן, ויקרא שם המקום הוא סוכות, זה היה אטרקציה. טוב, לאחר מכן, ויבוא יעקב שלם עיר שכם, אשר בארץ כנען, בבואו מפדן ארם, ויחן את פני העיר. ויבוא יעקב שלם, כולנו מכירים את דברי חז"ל הקדושים, שלם בגופו שנתרפא מצליעתו, הוא היה צולע על ירחו, שלם בממונו שלא חסר כלום מאותו דורון, וכאן לכאורה משמע שהדורונות האלה לא נמשכו על פני בית אל ועל פני התקופה האחרת, כאן הוא בא כבר שלם בממונו, לא נחסר כלום ממה שהוא שלח. שלם בתורתו שלא שכח תלמודו בבית לבן. יעקב אבינו מגיע לשכם, והדבר הראשון שהוא עושה,
ויחן את פני העיר. הגיע בשבת, קבע תחומים, כמו שאומר המדרש, בהרחבה גדולה. ויקן את חלקת השדה אשר נטע שם אוהלו, מיד בני חמור אבי שכם במאה כסיתה. המקום השלישי שנרכש בכסף, הזכרנו את זה כבר פעם, שלוש מקומות נרכשו בכסף מלא, האחד זה מערת המכפלה, השני זה גורן הרבנה היבוסי, המקום שבו הוקם בית המקדש, והשלישי זה שכם, והשלושה אומרים חז"ל במדרש שאפילו אומות העולם לא מערערים עליהם, אבל אלה הדברים שכתובים בדברי רבותינו, וכבר הזכרנו שהמפרשים אומרים ששלושת המקומות האלה זה כנגד טוירו, אבוידו וגמילוס חסודים. האבוידו זה גורן הרבנה היבוסי, זה בית המקדש, אז זה גורן הרבנה היבוסי. טוירו זה שכם, הר גריזים והרייבול זה בשכם, ושם היה ברית חדשה שהקדוש ברוך הוא קראת איתנו. מה שהוא קנה את מערת המכפלה זה חסד, שם נקברה חסד, זה קבור הסמייסטים, נחשב לחסד. אז יש כאן שלושה דברים שנרכשו בדמים, טוירו, אבוידו וגמילוס חסודים. ויצב שם מזבח, ויקרא לו אל אלוהי ישראל. אומרים רבותינו, ויצב שם מזבח, לא כתוב ויבן שם מזבח, אלא ויצב שם מזבח. הוא הציב את המזבח של אברהם אבינו. הרי בשעה שאברהם אבינו הגיע פעם ראשונה לארץ, כתוב בתורה, ואברהם אבינו הגיע ויעבור אברהם בארץ עד מקום שכם, עד אלון מורה, ואחרי זה כתוב, ויבן שם מזבח להשם הנראה אליו. איפה הוא שם את המזבח? המזבח היה בשכם. אם המזבח היה בשכם, אז שם במקום הזה שאברהם אבינו הקים את המזבח, גם כאן כתוב, ויצב שם מזבח, הציב שם מזבח. טוב, לכאורה יעקב אבינו סיים את תפקידו בהצבת המזבח הזה. מיד לאחר מכן מגיע הסיפור של דינה. ידוע לכולם, נדלג על כל הסיפור כולו. תושבי שכם, הלך שכם בן חמור ועשה מעשה שלא יעשה. הוא רצה להוציא את דינה מחוץ לבית. ודינה בדרך כלל היא בחורה שלא יוצאת מהבית, זה לא כמו שהיום, היא לא יצאה מהבית, וזה היה דבר חריג שבתצא דינה, כי הוא עשה תרגיל, אומר הפרקי דיר אבלעזר, הוא לקח בנות ושם אותן בנות שהתעופפו והלכו ברחוב של איפה שגר יעקב אבינו, והלכו הלוך ושוב, ודינה יצאה החוצה לראות את הבנות המתעופפות, באותו רגע שהיא יצאה לראות בבנות הארץ, תפס אותה שכם בן חמור ולקח אותה. טוב, אלה הדברים. אחרי זה הריגת תושבי שכם, אנחנו נדלג על כל זה ונגיע לפסוק הבא, הפסוק בתום הסיפור של שכם. ויאמר אלוקים אל יעקב, קום עלה בית אל ושב שם, ועשה שם מזבח לכל הנראה אליך, בבורכך מפני עשיו אחיך. דבר ראשון, מה זה בבורכך מפני עשיו אחיך? קום עלה בית אל ושב שם, ועשה מזבח לכל הנראה אליך. הבטחת לקדוש ברוך הוא, נכון? אם יהיה אלוקים ממדי, ושמרני בדרך הזה אשר אנוכי הולך. מה זה הדגש כאן? בבורכך מפני עשיו אחיך. התשובה היא, כי רש"י הקדוש כותב כאן, קום עלה בית אל, אומר רש"י, לפי שאחרת בדרך, אחרת את הנדר שלך, הבטחת לקדוש ברוך הוא, וכל אשר תיתן לי, אם שבתי בשלום אל בית אבי, בכל אשר תיתן לי יעשר עשרנו לך, ולא עשית את זה, אחרת את הנדר, נענשת ובז לך זאת מביתך, לכן חטפו לך את הבת. צריך לדעת מה הקשר בין זה שהוא לא קיים את הנדר שחטפו לו את הבת, צריך להבין מה מונח כאן, אבל זה מה שכתוב כאן, אחרת את הנדר, לקחו לך את הבת. אם אתה לא רוצה שיבוא עליך צרות נוספות, הדרך היחידה מה צריכה להיות, תעלה לירושלים למקום שהבטחת ששם תביא את הקורבן ותביא את הקורבן. זה מה שנאמר כאן. אז מה הדגש הזה בבורכך מפני עשיו אחיך? אומר הפרשה סדרוכים, יעקב אבינו לא חשב שהוא איחר את הנדר. מבחינת יעקב אבינו עדיין לא הגיע הזמן של הקיום של הנדר. למה? כיוון שיעקב אבינו אמר, אם יהיה אלוקים ממדי, ושמרני בדרך הזה אשר אני הולך, ונתן לי לחם לאכול ובגד לבוש, ושבתי בשלום אל בית אבי. ממתי אני חייב להביא את הנדר? ממתי שאני חוזר בשלום אל בית אבי? מתי אני חוזר בשלום אל בית אבי? אם אני חוזר מחרן, והגעתי בחזרה לחברון או לבר שבע, ששם מגורי אבי, שם אני מתחייב בהקבת הנדרים. עד שלא הגעתי בשלום מחזרה, אני לא חייב. אומר הפרשה זרוכים, אמר לו הקדוש ברוך הוא, אתה לא צודק. קום עלה בית אל ועשה שם מזבח, למה? כי אתה לא הבטחת לי ושבתי בשלום אל בית אבי, כי באמת התכוונת לבית אבי. למה אמרת לי ושבתי בשלום? כי אתה רצית לחזור בשלום מאיפה? רצית לחזור בשלום מעשיו הרשע.
אז אומר הקדוש ברוך הוא, לקל הנראה אליך בבורכך מפני עשיו אחיך. אתה כבר גמרת עם עשיו, נפרדת מעשיו. אם נפרדת מעשיו, אתה חייב להביא כבר את הקורבנות. זה מה שהדגש אומר לו, קום עלי בית אל ושב שם, ועשה שם, בבית אל תעשה מזבח לקל הנראה אליך. למה? בבורכך מפני עשיו אחיך. מה שאמרתי, ושבת בשלום אל בית אבי, שבתי בשלום אל בית אבי, לא התכוונת באמת שתחזור לבאר שבע או תחזור לחברון. למה התכוונת? התכוונת שתחזור מידיים של עשיו בשלום. חזרת מהבית של עשיו בשלום, אתה חייב להביא קורבן. עד כאן הספר פרשת זרוחים, נמצא בדרך האתרים בדרוש השלישי. אנחנו בעזרת השם רוצים ללכת הלאה, לדבר על עניין נוסף. שאלתי את עצמי שאלה, ואני חושב אולי שיש לי תשובה. במקום שנקרא סוכות, ישב יעקב אבינו שנה וחצי. שנה וחצי הוא ישב שם. הקדוש ברוך הוא לא הניש אותו על שום דבר. לכאורה זה גם כן כבר איחור הנדר. הוא כבר נפגש עם עשיו, הוא כבר נפרד ממנו. מה הוא אומר לו? בבוכך מפני עשיו אחיך? די, כבר נפרדת מעשיו אחיך. למה בסוכות שנה וחצי הוא יושב, לא קורה לו כלום? הוא מגיע לשכם, ויחן את בני העיר, הוא מגיע לשם, מיד מגיע לו עונש. למה? מה קרה? בשכם הוא ישב ימים ספורים, הוא לא ישב שם הרבה זמן. שנה וחצי הוא ישב בסוכות, אחרי זה מחצית השנה הוא ישב בבית אל, בשכם הוא ישב ימים ספורים, הוא לא עשה שם הרבה זמן, אז מה עונש בא לו דווקא בשכם שלקחו לו את הבת שלו? חשבתי לומר תשובה, ואולי זה גם נכון, בגלל שכל זמן שלא כתוב ויבוא יעקב שלם, הוא עדיין היה צולע על ירחו. אם הוא צולע על ירחו, זה עדיין לא שבתי בשלום. הוא עדיין לא שלם. אם כתוב ויבוא יעקב שלם שכם, כשהוא הגיע לשכם הוא כבר היה שלם. חוץ מזה, אז יכול להיות שהשנה וחצי היה שיקום, הוא היה בשיקום על המכה הזאת שהוא חטף. ויות והיה בשיקום, אז לא טובים אותו. אבל היות וכאן הוא כבר הגיע לשכם, כבר אתה לא צריך שיקום. אז מה התביעה כאן? כאן התביעה באה לו, כי תראה מה עשית בסוכות. בסוכות בנית לעצמך סוכה, דירת הרי, ולבית כנסת בנית קבע. לא קנית שם שטח. למה לא קנית שטח בסוכות? מה התשובה? כי לא חשבת להשתקע שם. הלכת הלאה. אבל באותו רגע שנכנסת לשכם, מה עשית בשכם? ברגע שבאת לשכם, קנית את חלקת האדמה במאה קסיטה. למה קנית את חלקת האדמה? למה? תיכנת, אז עכשיו לבית אל, התרפאת כבר מהחולי, תעלה לבית אל. כאן הוא נטבע, לרכישה של המקום הזה הוא נטבע. אמרתי לעצמי, למה הוא נטבע? יש דבר כזה שמצאנו את זה גם אצל משה רבינו. מי שזוכר, בתחילת פרשת שמות, משה רבינו ואי בדרך, בא מלאך, ויבקש שם איתו, על מה הוא בא להרוג אותו, מה הוא עשה, מה אומרים חז"ל, לפי שהתעכב במלון תחילה. משה רבינו לא ידע למול, ואז הוא לא יכול לצאת לדרך, הוא יחכה, הקדוש ברוך הוא אמר לכת לגאול את ישראל ממצרים, אז מה עושים? הוא יצא לדרך, הגיע למלון, בא מלאך ויבקש שם איתו, בא מלאך בצורת נחש, אומר רש"י, ורצה לאכול אותו, והראה לו שזה התביעה. נו, נשאלת השאלה, למה? התשובה פשוטה מאוד, אומרים חז"ל, לפי שעסק במלון תחילה, באת, מה אתה מתעסק בענייני מלון? כמובן, שהתביעה היא על פי הדרגה של משה רבינו, זה לא תבועה עבורנו, זה ברמה של משה רבינו, זאת התביעה. אז התביעה הייתה כיוון שהוא התעסק במלון תחילה. אולי ואולי, על הדרך הזאת אפשר לומר גם על יעקב אבינו. באת כבר לארץ ישראל, נכנסת לשכם, מה אתה קונה חלקת אדמה? משד אחרי זה תלך תעלה לבית אל. אז על השנה וחצי שהוא היה בסוכות, שם הוא היה תחת מה שנקרא אישור מחלה, עדיין לא נרפא מחוליו, אז לא טובים אותו. אבל ברגע שהוא בא לשכם וקנה חלקת אדמה, שם הוא נטבע, אולי ואולי. למה אני אומר אולי ואולי? כי הרמב"ן אומר לא ככה. הרמב"ן אומר שטוב שהוא קנה את המקום הזה. למה? כי הוא רצה להראות שתחילת ביאתו בארץ תהיה בתוך שלו, ולכן חנה בשדה וקנה המקום. וזה להחזיק בארץ, והמעשה הזה היה רמז, כי המקום ההוא יחבש לפניו תחילה, תרם הורישו יושבי הארץ מפני זרו. אומר הרמב"ן, טוב שהוא קנה את המקום, רצה להראות, אני בעל הבית, אני קונה כאן במקום הזה, אני יש לי רשות בארץ הזאת, אז אדרבה, הרמב"ן אומר שאין כאן תביעה על שכם, כי הוא תחורה טוב עשה. אבל אם אתה רואה שבשכם קרה לו האיחור של הנדר, וכאן טבעו ממנו ולקחו ממנו את דינה, אז יכול להיות שכאן התביעה הגדולה שהייתה לו, על זה שהוא התעכב בעניין של השדה תחילה. נלך הלאה בעזרת השם, והגענו אל היעד. אולי שכם זה מקום סכנה. שכם תמיד מקום סכנה.
נכון, שם נמכר יוסף, אבל לפני שהוא בא לשם עוד לא היה מקום סכנה. ותמה דבורה מנקת רבקה, ותיקבר מתחת לבית אל תחת האלון, ויקרא שמו אלון בחוד. יעקב אבינו עוזב את שכם, ומגיע לבית אל, ויבוא יעקב לוזה אשר בארץ כנען, היא בית אל, הוא וכל העם אשר עמו, ויבן שם מזבח ויקרא למקום אל בית אל, כי שם נגלו אליו האלוקים בבורכו מפני אחיו. כמה זמן הוא היה בבית אל? חצי שנה. אומרים חז"ל במדרש, הוא ישב בבית אל, הביא את הקורבנות, הפריש את המעשרות, הכל עבר בשלום. ותמה דבורה מנקת רבקה. מה פתאום עכשיו הגיעה דבורה מנקת רבקה? אומר רש"י במקום, לפי שאמרה רבקה ליעקב, ושלחתי ולקחתיך משם, שלחה את דבורה אצלו לפדן ארם, לצאת משם, ומתה בדרך. כך אומר רש"י, דבורה הייתה מנקת שלה, של רבקה, בת כמה היא הייתה, לפי החשבון, משהו, אני לא יודע להגיד לכם בדיוק עד מתי ינקה רבקה, אבל בכל אופן, בת כמה הייתה מנקת של רבקה שהעניקה אותה, הייתה בסביבות 140 שנה, 150 שנה, כאשר היא הסתלקה מן העולם, ושלחה אותה, למה היא שלחה את האישה המבוגרת הזאת דווקא, אין לי הסבר, למה היא לא מצאה מישהו יותר צעיר לשלוח דווקא את הדבורה המנקת שלה, אינני יודע, בכל אופן היא שלחה את המנקת שלה, והיא נפטרה מתחת למקום, לתחת לבית אל, ושם תחת האלון קברו אותה, ויקרא שמו אלון בחוד. טוב, המקום הזה ששם הוא יושב שבעה, ושם הודיעו לו על פטירתה של דבורה המנקת, אומרים חז"ל, מיד כשהודיע לו על פטירתו של המנקת, הגיע שליח נוסף. והשליח הנוסף שהגיע, הודיע לו על פטירת אמו, על פטירת רבקה. אז המנקת נפטרה, ועכשיו רבקה נפטרה. תוך כדי הזמן שהוא עדיין מתעסק איתה לקבור אותה תחת האלון, הודיעו לו במקום שגם רבקה נפטרה. רבותיי, שואלים חז"ל במדרש, למה מסתירים את זה? על דבורה מנקת רבקה כתוב, ותמת ותיקבר תחת אלון, ויקרא שמו אלון בחוץ. שרבקה מתה, אפילו אתה לא מזכיר את זה בתורה. תכתוב, ויבוא השליח, ויאמר לו, כי רבקה אמו מתה, ויבכה יעקב, וישב שבעה. שום מילה לו, אין אף מילה. על מי אתה מדבר? אתה מדבר איתי על דבורה, ותמה דבורה מנקת רבקה, ותיקבר מתחת לבית אל תחת האלון, ויקרא שמו אלון בחוץ. למה אתה לא מדבר איתי על רבקה אמנו עצמה? אומר רש"י במקום, שהעלימו את פטירתה של רבקה אמנו. המקור נמצא במדרש בתנחומה, בפרשת כי תצא באות ד'. אומר המדרש, תדע לך, אברהם אבינו כבר לא חי, יצחק אבינו לא עליכם ולא עליכם, הוא היה עיוור, הוא לא יכל לצאת, לא היה מי שיוציא אותו מהבית, גם הוא לא יצא. יעקב היה בבית אל, עשיו היה באיזשהו מקום, בכלל עשיו שנא אותה, בכלל לא רצה לבוא להלוויה, הוא הרי עקר לה בית מטרין, המדרש המדבר שהוא עקר לה את הרחם, זה המדרש מדבר שם בפרשת כי תצא, כי הוא לא רצה, סיפורים ארוכים שמופיע שם במדרש, אז הוא לא בא, איך קוראים לו, יעקב לא בא, יצחק לא יצא, אז קברו אותה בלילה. אומר רב יויסי בר חנינה, לפי שהוציאו מיטתה בלילה, לפי כך לא פרשו הכתובים מיטתה, אלא מן הצד, דרך אגב. איפה אתה לומד את זה דרך אגב? שנאמר, ותמה דבורה מנקת רבקה, ויקרא שמו אלון בחוד, שבחו שם שתי בחיות, עד שיעקב יושב ומשמר אצל מנקתה, באה לו בשורת אמו. מאיפה אתה לומד את זה? כתוב אלון בחוד. למה לא כתוב אלון בכי? למה כתוב אלון בחוד? הכוונה שהיה כאן שתי בחיות, והשתי הבחיות האלה, אחת על מנקת רבקה, זו דבורה, ואחת על רבקה אמנו. מיד לאחר מכן, אומרת התורה, וירא אלוקים אל יעקב עוד בעודו, עוד בבואו מפדן ארם, ויברך אותו. מה הוא בירך אותו? בירך אותו ברכת אבלים. ברכת אבלים, שואל הרב אדלשטיין שאלה מאוד יפה, הגאון רב גרשון אדלשטיין שליטה, ראיתי שהוא שואל שאלה מאוד יפה, הגמרא בכסובס אומרת, שברכת אבלים צריכה ברכת אבלים בעשורו, איך ברכת אבלים? אז הוא אומר פשוט מאוד, למה צריך ברכת אבלים בעשורו? למה? כדי שיהיה שכינתא שריעא בעשורו. אז הוא אומר, שכינתא שריעא בעשורו, זה לא אם הקדוש ברוך הוא נמצא, אם הקדוש ברוך הוא בעצמו בא לנחם אותו, אז לא צריך עשורו, הקדוש ברוך הוא בעצמו בא לנחם אותו, אז ברכת אבלים, לא צריך אף אחד, מספיק שהקדוש ברוך הוא נמצא שם. טוב, אז הוא בירך אותו ברכת אבלים, זה מה שכתוב כאן. בא הספר אוזניים לתורה, ואומר דבר חידוש עצום, באמת חידוש עצום. הוא רוצה לומר, מיד לאחר מכן, שיעקב אבינו עוזב את בית אל, ועושה את דרכו בחזרה הביתה, הוא מגיע הביתה לחברון, שהוא מגיע הביתה לחברון, בדרך נפטרה רחל אמנו. זאת אומרת,
הודיעו לו שרבקה אמנו נפטרה, ואשר רבקה אמנו נפטרה, כעבור כמה ימים, רחל אמנו הסתלקה לבית עולמה. אומר הספר אוזניים לתורה, דע לך, שברכת האבלים, ברכת האבלים שהקדוש ברוך הוא ניחם את יעקב אבינו, הוא ניחם אותו פעמיים. מה זה ברכת אבלים? הוא צריך לומר, ברכת אבל זה לא אבלים. מה זה ברכת אבלים? הוא אומר דבר נפלא, הוא ניחם אותו גם על רבקה, וניחם אותו על רחל אמנו שעתידה למות עוד כמה שבועות. נחמה כפולה. איפה שמעת דבר כזה? אתה מנחם מישהו, אתה מנחם מישהו לקראת מה? לקראת המוות הצפוי. הייתי פעם באיזה מקום עבודה אחד, ששם היו מקבלים הרבה אנשים שנעדרו מעבודה שבוע לפני פסח. שבוע לפני פסח. למה? כולם עשו ניקיון, אז שלחו מכתבים שהם חולים. אז הנהלת המוסד שלחה להם הודעה, לקראת מחלכתך הצפויה בתאריך הזה, מאחלים לך רפואה שלמה. היות וזה חוזר כל כך הרבה פעמים, אז הודיעו עליהם כבר מראש, תדעו לכם, זה אמור להיות, מאחלים לכם כבר רטרואקטיבית, רפואה שלמה לקראת המחלה הצפויה בשבוע הקרוב. מה שנוגע אלינו, מה שייך ניחום אבלים כשעדיין לא מתה? אומר הספר אוזניים לתורה, אל תתפלא, אומר האוזניים לתורה. מצאנו כבר, מה? מצאנו אצל אהרון הכהן, ומפתח אוהל מועד לא תצאו שבעת ימים, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, תגיד לאהרון שישב שבעה. אומר על מה? אומר, תגיד לו שישב שבעה, ומפתח אוהל מועד לא תצאו. יוצא רבותיי, לא רק שהוא ישב שבעה, נדב ואביהו ישבו שבעה על עצמם. פירוש דבר, נדב ואביהו שעוד לא מתו, ישבו שבעה על עצמם, וחוץ מזה, גם ישבו שבעה דבר נוסף. על מה ישבו שבעה? על אלה שעדיין לא מתו. יוצא אומר הספר אוזניים לתורה, שזה מה שכתוב כאן, ברכת אבלים. על מה ברכת אבלים? על האבלות הכפולה, א' כל אבלות על רבקה אמו, ובית אבלות קרובה שתהיה לו על רחל אמנו, אלה הדברים שאומר הספר אוזניים לתורה. אם אלה הדברים, בוא נראה מה נאמר לו בברכת אבלים. ויאמר לו אלוקים, שמך יעקב, לא יקרא שמך עוד יעקב, כי מישראל יהיה שמך, ויקרא שמו ישראל. ויאמר לו אלוקים, אני כל שקי, פרי ורבה, גוי, וקהל גויים יהיה ממכה, ומלכים מחלציך יצאו. אומר כאן רש"י במקום, אני כל שקי, שאני כדאי לברך שהברכות שלי, פרי ורבה, על שם שעדיין לא נולד בנימין, אף על פי שכבר נתברא ממנו, גוי, הכוונה לבנימין, גויים מנשה ואפרים, שעתידים לצאת מיוסף, והם במניין השבטים. אז הוא ברך אותו, יהיה לך עוד ילד, אוטוטוט בעזרת השם יוולד לך בנימין, ובעזרת השם קהל גויים, גם את מנשה ואפרים יכניסו למניין השבטים, ולשני הילדים של יוסף הצדיק. טוב, שואל כאן, שואל בעל הטורים, למה משתמש פה הקדוש ברוך הוא בעני כל שקי פרי ורבה? למה בשם הזה? אז אומר, אני שם הוויה, למה שם שקי? אדרה, בשם שקי זה מי שאמר לעולמו די, למה משתמשים בשם הזה? אומר בעל הטורים דבר יפה מאוד. אומר בעל הטורים שהנסתר של שקי זה 500. אם תיקח את האות שין, איך כותבים שין? יוד ונון סופית. יוד ונון סופית זה 60. אם תיקח את האות דלת של שקי, מה הנסתר שלו? למטף. כמה זה? 430. 430 ועוד 60? 490. מה הנסתר של יוד? ובדלת. אז זה ביחד 10. ביחד זה 500. אומר הבעל הטורים, 500? זה הגימטריה של פרו ורבו, פרו ורבו זה ב-500, אז אני כל שקי, הנסתר שכל שקי זה 500, וזה פרו ורבו 500. אומרים המפרשים, שלכן גם איש ואישה מתרבים על ידם, כי באיש יש לנו רמח איברים, ובאישה יש רנב איברים, ריש נון ב', ביחד זה 500, ולכן גם האישה מדליקה שתי נרות לפני שבת, למה שתי נרות? אז הוא אומר, כינר בגימטריה 250, ועוד נר עוד 250, ביחד זה 500. נו, אז בסייעתא דשמיא, זה 500, מגיע לפריה ורבייה. אז זה מה שהוא אמר לו, אני כל שקי, פרי ורבה, גוי וקהל גויים, יהיה ממכה, ומלכים מחלציך יצאו. טוב, הגענו אל הנושא של רחל אמנו, ומכאן אנחנו נכנסים לסוגיה חדשה בכל פרשת רחל אמנו, ונראה כאן כמה דברים מחודשים מאוד. רבותיי, רחל אמנו כאן מסתלקת, בת כמה היא הייתה, על פי סדר אוילום, היא הייתה בת 36, על פי הרמב"ן, שאומר שבת 5 ראה אותה יעקב פעם ראשונה, ועכשיו חלפו 22 שנה, אז היא הייתה בת 27.
זה מחלוקת מתי הייתה החתונה. לפי הרמב"ן החתונה הייתה כשהיא הייתה בת 12, זה הרמב"ן כך הבנו, שלכן הוא אמר, הבותך 7 שנים, כדי שתגיע רחל להיות בגיל 12, ועכשיו חלפו על פי החשבון הזה עוד 23, על פי החשבון הזה יש לך 12 שנה, עכשיו תוסיף לה 12 שנה, תוריד מזה את 7 מתוך 20, אז נשאר לך 13 עוד 15 שנה, אז תעשה חשבון, לפי הרמב"ן זה 27, על פי סדר עולם, שהחתונה שלהם הייתה כשהיא הייתה בת 22 שנה, אז תעשה חשבון, 22 שנה הייתה החתונה, ואז היא הייתה, תוסיף על השנים שלה, כשהוא ראה אותה פעם ראשונה היה 15, תוסיף לזה עכשיו עוד 22 שנה, יצא לך בין 36 ל-37 שנים, זה הסדר שנקרא סדר עולם. רבותיי, אם אתם זוכרים היטב, יעקב אבינו ידע שרחל אמנו לא תיקבר לידו. הבנו פעם שעברה, הבנו שבשעה שיעקב אבינו הגיע לחרן, כשהוא ראה אותה וישא את קולו ויפק, למה הוא בכה? הראו לו שרחל אמנו לא תיקבר לידו. בשנה שעברה, או השנה, אני כבר לא זוכר מתי דיברנו על זה, ושאלנו שאלה, מה כל כך חשוב לידי החתן שהיא לא תיקבר לידו? מה כל כך חשוב? עדיין לא התחתנו, עוד אין אולם, עוד אין תזמורת, או לא סמלת קלה ולא סמלת חתן, לא החליטו על שום דבר, אתה בא, תאר לעצמך, אחד מגיע למצוא להיפגש עם נערה לקראת שידוך, וברוך השם הוא הולך לסגור, מגיע השטחן ואומר לו, תדע לך, בעזרת השם שיהיה במזל טוב, אבל היא לא תיקבר לידך. אומר, רק שנייה, מה קרה? תן קודם כל לחיות איתה? איזה 80-90 שנה אחרי זה נדבר על קבורה, מה כל כך דחוף לידע אותו עכשיו, שרחל אמנו לא תיקבר לידו, מה מונח כאן? ואם אתה רואה שהקדוש ברוך הוא הדבר הראשון שהראה ליעקב אבינו, עוד לפני שיעקב אבינו רואה אותה, אומר, אתה רואה אותה? זאת רעייתך, רעייתך שאיתה תקים את בית ישראל, אבל תדע לך, היא לא תיקבר לידך. זה הדבר הכי חשוב להודיע לחתן, זה הדבר הכי מעניין שיש כאן, פלאי פלאות. וכאן זה קורה, יעקב אבינו עוזב את בית אל וחוזר בחזרה לכיוון בית הוריו. אומרת התורה בדרך. בדרך אומרת התורה, ותקש בלידתה. הייתה כאן כישיון מיוחד בלידה, וחז"ל אומרים שהלידה הזאת הייתה לידה של שלישייה. חוץ מבנימין נולדו עוד 2 תאומות, בדרך כלל כל השבטים נולדו אחד עם תאומה, הוא נולד עם שלישייה. וזה מה שנאמר, אל תראי כי גם זה לך בן, אומר כאן רש"י, נוסף לך על בנימין, ורבותינו דרשו, אם כל שבט נולדה תאומה, ואם בנימין נולדה תאומה יתרה. אם אתם רוצים לעשות חידון לילדים בערב שבת, ואתם רוצים שקט בשבת, תשאלו אותם איזה פסוק יש בפרשה, 5 מילים עם 2 אותיות. זה כי גם זה לך בן, כי גם זה לך בן, 5 תיבות עם 5 אותיות. יש עוד 3 או 3 מקומות בתורה ככה, אבל בכל אופן, זה הדברים שיש לנו כאן בפרשת השבוע. ואי בצאת נפשה כי מתה, ותקרא שמו בן עוני, ואביו קרא לו בנימין. רבותיי, בספר של בית שמואל, באבן או עזר, הוא מדבר שם על ענייני שמות. אז הוא כותב שם שהשם, יש שם מאוד נפוץ אצל ציבור האשכנזים, קוראים לו שמחה בונים, שם נפוץ מאוד. אצל ספרדים אני לא חושב שזה, עוד לא פגשתי שם כזה אצל ספרדים, אבל אצל אשכנזים זה נפוץ מאוד. האדמור מגור הקודם היה אלף שמחה מגור, היה רבי שמחה בונים אלתר מגור, זה האבא של הרבה, שליטה של היום. טוב, השם כתוב בספר אבן או עזר, מאיפה נולד השם הזה, מאיפה נולד שמחה בונים, מאיפה זה בא? כותב האבן, כותב הבי שמואל באבן או עזר, הוא כותב דבר נפלא, שמחה בונים, אומר, אתה יודע מה זה? בונים זה בן עוני, זה השם שלו, בן עוני זה בונים, ככה כותב אבי שמואל. נו, בן עוני, אומר רש"י, מה זה בן עוני? אמרה רחל אמנו, בן צערי. איך תקרא לילד בן עוני, תקרא לו בונים על שם הצרות? כדי שלא ייחשב על שם הצרות, הוסיפו שמחה. ככה הוא כותב, אז זה שמחה, אומרים לך שם בונים, לכן קוראים לזה גם שמחה, מה שנקרא לנטרל את הבונים, לנצל את הצער. ככה כותב הספר בשמואל. בספר טיפו מן הים, הוא מביא את אבי שמואל ואומר בדיוק להפך, הוא אומר למה, הוא אומר הפוך על הפוך, הוא אומר שמחה זה שם גם של בן וגם של בת, יש גם בת שקוראים לה שמחה, נו אתה קורא למישהו שמחה, אז או שהגברת מסתובבת או שהגבר מסתובב, זה אותו שם, זה כמו יונה, יונה הנביא, מצד שני יש אישה שקוראים לה יונה,
אז יש שמות שגם לזה וגם לזה. נו, אז אם אתה קורא למישהו שמחה, אולי הגברת, אז הוא אומר, אם אתה קורא לבן שמחה, כדי שלא תחשוב שזה נקבה, אומר לו, זה בונים, זה זכר. אומר, שלא תחשוב שזה נקבה, אומר, זה בונים, הכוונה לזכרים, שלא תתמה, שקראתי לה שמחה על שם נקבה, אז אומר, שמחה זה בונים, ככה הוא כותב, כדי להפוק, שלא תחשוב שמדובר בנקבה. טוב, בקיצור, כתוב, ההיא בצאת נפשה כי מתה, ותקרא שמו בנוני, ואביו קרא לו בנימין. ותמת רחל, ותיקבר בדרך אפרתה, היא בית לחם. ויצב יעקב מצבה על קבורתה, היא מצבת קבורת רחל עד היום. אלה הפסוקים שאנחנו בעזרת השם רוצים לעסוק בהם היום. רבותיי, הסיפור הזה שמופיע כאן על פטירתה של רחל אמנו, חוזר פעם נוספת בפרשת ויחי. בפרשת ויחי, כאשר יעקב אבינו מבקש מיוסף לקבור אותו במערת המכפלה, בתחילת פרשת ויחי, ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה, ויקרבו ישראל בימי ישראל למות, ויקרא לבנו ליוסף, ויאמר לו, שים נעתך תחת ירחי, ועשית עמדי חסד ואמת, אל נא תקברני במצרים. ושכבתי עם אבותיי, ונשאתני ממצרים, וקבורתני בקבורתם, ויאמר, אנוכי אעשה כדבריך. עד כאן הדברים. מההמשך, מיד לאחר מכן, ויהי אחרי הדברים האלה, ויאמר ליוסף, הנה אביך חולה. מיד אחרי זה, אחרי כמה ימים, הודיעו לו שאבא שלו חולה. ויקח את שני בניו עמו, את מנשה ואת אפרים, וכאן יעקב אבינו אומר ליוסף את מה שכאן הקדוש ברוך הוא ברך אותו, לפני פטירת רחל אמנו. ויאמר יעקב אל יוסף אל שדי, נראה אליי בלוז בארץ כנען, ויברך אותי, ויאמר אליי, הנני מפרך והרביתיך, ונתתיך לקהל עמים, ונתתי את הארץ הזאת, את זרעך אחריך אחוזת עולם. אומר כאן רש"י במקום, מה אמר לו? אומר כאן רש"י במקום, תדע לך, בישרני הקדוש ברוך הוא שעתיד לצאת מני עוד קהל ועמים, ואף על פי שאמר לי גוי הוא קהל גויים, גוי אמר לי על בנימין, קהל גויים הרי שניים, לבד בבנימין, ושוב לא נולד לי בן, אלא לימדני שעתיד אחד משבטי לחלק, מי זה? מנשה ואפרים, ואתה אותה מתנה אני נותן לך, אני מכניס עכשיו את מנשה ואפרים בתוך השבטים, נפלא ביותר. ממשיך כממשיכה התורה ואומרת, ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל באור בדרך כנען בדרך, בעוד קרבת ארץ לבוא אפרתה ואגבריה שם בדרך אפרת היא בית לחם. אומר כאן רש"י במקום, ואני בבואי מפדן, ואף על פי שאני מטריח עליך להוליכני לקבר בארץ כנען, ולא כך עשיתי לאמך שהרי מתה סמוך לבית לחם, תדע לך שעשיתי את זה על פי הדיבור, שלא תחשוב לרגע שקברתי אותה שם כי ירד גשם ואי אפשר היה ללכת כי האדמה הייתה רטובה. לא, על פי הדיבור כבר תהיה שם, ולא תאמר שיקבו עליי הגשמים מלהוליכה ולקוברה בחברון. את הגריד היה שהארץ חלולה ומנוקבת כקברה, בקלי קלות אפשר להגיע לחברון. מה המרחק שיש מבית לחם לחברון? 35 קילומטר? כמה זה 35 קילומטר? באוטו זה חצי שעה. מה מזמן זה לוקח בכיסוס ועגלה? 5 שעות, 4 שעות, 5 שעות, ברגל זה 8 שעות. אומר יעקב אינו, הייתי שם אותה על עגלה ולוקח וקובר אותה מערת המכפלה. אבל הקדוש ברוך הוא לא נתן לי, לא הולכתי אפילו לבית לחם, גם לא בבית כברות מסודר בבית לחם, גם שם לא קברתי אותה. איפה קברתי אותה? קברתי אותה על הדרך, וידעתי שיש בלבך עליי, אני יודע שאתה, יש לך עליי תביעה, אבל דע לך, שעשיתי את זה על פי הדיבור. למה? כדי שתהא עזרה לבניה כשיגלה אותם נבוזרדן ויהיו עוברים דרך שם, תצא רחל על קברה ותהיה בוכה ומבקשת אל מרחמים, שנאמר קול ברמה נשמע, והקדוש ברוך הוא משיבה ואומר יששכר לפעולתך נאום השם ושבו בנים לגבולם. עד כאן דברי רש"י הקדוש בפרשת ויחי. רבותיי, הדברים של רש"י ידועים, הזכרנו אותם כבר כמה פעמים בדברה, ודאי שלא צריכים לחזור על דברים שכבר אמרנו. אני רק שואל שאלה מאוד פשוטה. אומר הקדוש ברוך הוא, אומר סליחה יעקב אבינו ליוסף, תדע לך שעשיתי אותה על פי הדיבור. מה קרה על פי הדיבור? כי האדם עוזר הדן יקלה אותם, הם יעברו דרך שם.
סליחה, אבל אני רוצה לשאול שאלה, ואם יקברו אותה במערת המכפלה, אי אפשר להעביר את המסלול דרך מערת המכפלה? שישנה את המסלול. בשביל שהמסלול עובר דרך שם, תשנה את המסלול. איך אומר הווייז? מחשב מסלול מחדש, תעשה מסלול חדש, תקבור אותה בבקשה במערת המכפלה, ליד יעקב אבינו, הוא האבא, הוא ירד לחרן כדי להתחתן עם רחל אבינו, זאת אשתו, ככה הוא אומר בפרשה, אתם תקראו את זה, הוא קרא שדה לצונו, למי הוא קרא? ויקרא לרחל וללאה שדה לצונו, מה אומר שם הרשי? כי רחל היא קרא של בית, נכון? בשביל זה הוא ירד. בפרשת ויגד בקסמה כתוב, אתם ידעתם כי שניים ילדה לאשתי. שואל הרמב"ן, שתיים ילדה לך אשתך? רחל שתיים, לאה שש. למה אתה אומר שתיים ילדה לאשתי? אומר הרמב"ן, זו אשתי. אשתי זה רחל אמנו. אז אדרבה, תיקח אותה לקבורה במקום שנקרא מערת המכפלה. יעקב יתחתן איתה, שם היא תהיה קבורה, והמסלול של נבוזרדן, תשנה את המסלול. שילכו דרך מערת המכפלה, זה 30 קילומטר בסך הכל. היא לא קבורה במיסיסיפי, היא קבורה פה במערת המכפלה. כמה מרחק זה 30 קילומטר? למה אתה צריך לקבור אותה באמצע הדרך? זאת רעייתך, בשבילה ירדת לחרן, בשבילה עבדת 7 שנים, למה היא צריכה להיקבר באמצע הדרך? כי עתידים עם ישראל לעבור דרך שמה, והיא תצא ותתפלל. אדרבה, תעביר אותה דרך מערת המכפלה, והתפללו ליד אברהם וליד יצחק וליד יעקב, וליד שרה וליד רבקה וליד רחל, וכולם יעמדו בתפילה. משמע מכאן רבותיי, שאם יקברו אותה במערת המכפלה, היא לא יכולה לצאת ולעורר החמש המים. כל מה שיכולה לעורר החמש המים, זה רק אם היא קבורה כאן באמצע הדרך. וכאן אנחנו שואלים, למה? למה רק אם היא קבורה באמצע הדרך, היא יכולה לעורר חמש המים? רבותיי, בואו ניכנס לתוך העניין. כאשר אומר לו יעקב אבינו, יודע אני שיש בלבך עליי. אם אתה יודע שיש בלבך עליו, למה לא דיברת עד עכשיו? מה חיכית לרגע הזה שאתה הולך למות? 17 שנה אתה נמצא במצרים, 17 שנה, נכון? הוא הגיע בין 130 שנה, עכשיו הוא בין 147. יוסף הצדיק לא ניגש לעמוד ב-י"א מחשבן, היה יורסת של אמא שלו, לא? הוא ניגש לעמוד, אף פעם יוסף לא אמר לו, אבא תגיד לי, למה שמת אותה באמצע הכביש? למה לא שמת אותה בבית כברות מסודר? הם נמצאים 17 שנה, פעם אחת הוא לא שואל את אבא שלו, למה? מה התשובה? הוא לא שואל. למה הוא לא שואל? אתם יודעים למה הוא לא שואל? כי יוסף הצדיק בטוח שאבא שלו עתיד להיקבר ליד רחל. אין לו ספק בזה בכלל. יוסף הצדיק ילד בן 8 כשאימא שלו נפטרה. יש לו על המקום 3 אחים חדשים, אח ושתי אחיות. הוא נמצא בלוויה שאימא שלו מתה פתאום בלידה. לא חולה, לא מתכוננים, אין עובדת סוציאלית, מתה. עומד ילד קטן בן 8, יוסף הצדיק היה בן 8 שנים, נותנים לו להגיד קדיש ליד קבר פתוח של אמא שלו, הוא לא שואל על אבא שלו שום שאלות, קברו אותו שם, מה עובר לילד בראש? אמא קבורה שם, יש לי סבא שקבור בחברון, יש לי סבא רבא שקבור בחברון, למה אמא שלי צריכה להיות באמצע הדרך? אין לו שאלות, למה אין לו שאלות? כי מתי שאבא יסתלק, הדבר הפשוט שמה יהיה? אבא יגיד, תקברו אותי, בבקשה לי, אז רחל, זה הדבר הכי אלמנטרי שיש, הדבר הכי פשוט, זאת רעייתו, אתם ידעתם כי שתיים ידע לאשתי, ליוסף במשך 48 שנים, מהרגע שהאימא נפטרה עד שאבא שלו נפטר, לא היה לו ספק בכלל, שאבא שלו כשהסתלק מן העולם, יצווה לקבור אותו לידה, לא היה לו ספק בכלל, מה קרה עכשיו? פתאום יעקב אבינו בא ואומר, בבקשה, שים נעתך תחת ירחי, ועשית עמדי חסד באמת, ונשאתני ממצרים וקבורתני בקבורתם, אני רוצה במערת המכפלה. כאן התעורר יוסף הצדיק, אמר, מה? מערת המכפלה? למה לא קברת את אמא שלי במערת המכפלה? אם היית אומר שאתה רוצה להיקבר ליד רחל אמנו, אני מבין, אבל אתה לא רוצה להיקבר ליד רחל אמנו, כי אם שם תקועה באמצע הדרך, אתה רוצה להיות ליד ההורים שלך? ונשאתני ממצרים וקברתני בקבורתם, בקבורה של ההורים, אז למה את אמא שמת באמצע הדרך? למה לא לקחת את אמא איתך לחברון?
אומר לו יעקב אבינו, יודע אני שיש בלבך, עכשיו יתעורר לך השאלה. עד עכשיו לא הייתה לך שאלה. למה לא הייתה לך שאלה? היה ברור לך שאני כך יאמר. עכשיו שאני אומר לך, ונשאתני במצרים, וקבורתני בקבורתם, אתה אומר, רגע, לא הבנתי. אז למה היא קבורה שם ולא קבורה במערת המכפלה? אומר לו יעקב אבינו, תדע לך, על פי הדיבור כבר תהיה שם. לא היה שום סיבה צדדית. יכלתי לקבור אותה בחברון בלי שום בעיה. את הגריד היה, י' מחשבן, גשמים לא היו, בקלי קלות, 5 שעות ואנחנו שמה. הקדוש ברוך הוא אמר לי, לא, אתה חופר קבר, ואתה מכניס אותה לקבר כאן, על אם הדרך. למה? כי המסלול של נבוזרדן עובר שם. פירוש הדבר, שאי אפשר לנייד את המסלול של נבוזרדן, כי אם המסלול של נבוזרדן יעבור דרך חברון, היא לא יכולה לעורר 5 שמיים. איפה הכוח לעורר 5 שמיים? הכוח נמצא רק כאשר רחל אמנו נמצאת על אמצע הדרך. וכאן הבן שואל, למה? מה יש בזה שהיא קבורה באמצע הדרך, שזה נתן את הכוח, זה נתן את הכוח לרחל אמנו לעמוד ולהתפלל? כדי להבין את הדברים, בואו ניכנס ברשותכם קצת יותר לעומק. רבותיי, רחל אמנו נפטרה, ויעקב אבינו מציב מצבת אבן על קבורתה עד היום הזה. רבותיי, עד היום, 2,200 שנה מאז בריאת העולם, לא מוזכר עניין של מצבה. אין מצבה. בקושי מוזכר מישהו שמת. בקושי. בפרשת בראשית, 10 דורות מאדם ועד נוח, שם בסוף פרשת בראשית, התורה כותבת שאנשים מתו. יחקו כל אחד ואחד, והיו כל ימי ירש, 62 שנה ו-900 שנה, וימות. והיא כל זה וזה, אחד מת, כמה? והיו ימי מעללל, 5 שנים ו-90 שנה, ו-800 שנה וימות. כולם מתו. איפה שמו אותם? אין פרטים. אין פרטים, שמו אותם בחברון, שמו אותם בהר הזיתים, שמו אותם בסגולה, אין פרטים. מתו. מה עשו איתם? אין פרטים. מגיעים ל10 דורות מנוח ועד אברהם אבינו. סוף פרשת נוח. רשימה שכולם שמתו. אף אחד לא מת. תראו. ושלח חי 30 שנה ויולד את עבר, והכי שלח אחרי לידו את עבר 3 שנים ו-400 שנה, ויולד בנים ובנות. איפה הוא חי עד היום? איפה הוא? הם בכלל לא מתו כבר, כאן כבר לא מתו בכלל. הם הפסיקו למות. ובראשית הם 10 דורות מתו, פה כבר לא מתים בכלל. המת הבא שמופיע, מופיע ברוך השם איפה? אצל שרה אמנו. שרה אמנו מתה אמנם גם אצל תרח כתוב, בים התרח בחרן, גם שם כתוב שהוא מת. שרה אמנו מתה כבר, ברוך השם, קוברים מישהו. עד עכשיו גם קבורה לא היה בשום מקום. איפה הקבר של מתושלח, מישהו יודע? איפה הקבר של נוח, מישהו יודע? היו שם ועבר, ישיבת שם ועבר. הראש השיבס הגדולים, שיצחק אבינו ויעקב אבינו למדו שם. איפה הציון שלהם? איפה הציון, אה? תפתחו את הציון, תעשו איזה אתר חדש. ציון של שם ועבר, אין שום דבר. לא יודעים איפה הם קבורים, שום דבר לא. נו, שרה אמנו יודעים, קברת המכפלה, קריית 4, אבות קבורים שמה. פתאום דבר חדש. ויצב יעקב מצבה על קבורתה עד עצם היום הזה. מצבה פתאום יש. מה קרה? מה צריך מצבה? שאלת המדרש. שואל המדרש שאלה עצומה. תניא רבי שמעון בן גמליאל אומר, אין עושים נפשות לצדיקים, דבריהם הם הם זיכרונם. לא עושים מצבות, אומר המדרש. לא עושים מצבות, דבריהם הם זיכרונם. מצבה נקראת בשם, יש לה כמה שמות יש למצבה? כמה שמות יש למצבה? 4 שמות. הוא נקרא בשם מצבה, הוא נקרא בשם ציון, הוא נקרא בשם נפש, ונקרא בשם גולל. ככה מופיע בספר מעיינם של אבות על ענייני מתים, אז הוא מביא שם 4 שמות, יש לכל דבר יש מקור. מצבה אצל רחל היא מצבת קבורה, ציון כתוב בספר מלאכים ב', ויאמר מה הציון על אז אשר אני רואה הקבר איש האלוקים, כתוב במשנה כתוב, נפש המת בונים לו נפש על קברו, וגם גולל, גולל ודופק, גם זה כתוב, אז זה השמות שנמצאים למצבות, נפלא. יעקב שם לה מצבה, שואל המדרש, מי צריך מצבה? דבריהם הם זיכרונם, מה אתה שם מצבות? כמה עולה מצבה? 10,000 שקל, לא חבל לכסף? מה אתה צריך 10,000 שקל? שים שם אבנים, תשים משטח של בטון, שים שלט, פה נקבר שלמה בן דוד, י' מרחשבן, שלום על ישראל, מצבה עם שירים ופזמונים על השם שלו חרוזים, מזל שיש לו רק 2 שמות, אם היה 4 זה מצבה מתקפלת, בן פורת יוסף.
חרוזים, שמות, מה אתה צריך את כל זה? שים בלוק עם השם שלו, למה זה משנה מצבה? שואל המדרש עצמו, ירושלמי במסכת שקלים, פרק י' א', אין עושים נפשות הצדיקים, לא עושים להם מצבות, מה כאן יעקב בנו בא, שם מצבה לראשונה בהיסטוריה, 2,200 שנה העולם עומד, מתים אנשים לאף אחד אין מצבה, מצבה ראשונה שצצה אצל רחל אמנו, מה פשר דבר? שאלת המדרש, אומר המדרש, זה לא מצבה של רחל, היא מצבת קבורת רחל, זה מצבה של עם ישראל. המצבה הזאת ששמו זו מצבה ייחודית. מה הייחודיות של המצבה הזאת? זה מצבה שמייחדת את המצבה על כלל ישראל כולם. למה? כי רחל אמנו היא לא רק אמא. יש גם את לאה ויש גם את שרה ויש גם את רבקה. אבל האמא של כלל ישראל היא רחל אמנו. מאיפה לומדים את זה? שנאמר הבן יקיר לי אפרים עם ילד שעשועים, שואל המדרש ולמה נקרא ישראל בשם אפרים, אומר המדרש על שמה של רחל אמנו זה נכד שלה, אז לכן קרוי בשם אפרים, ממשיך המדרש ואומר ותמת רחל ותיקבר בדרך, אומר המדרש ומה ראה יעקב לקבור אותה בדרך, לפי שראה יעקב שהגלויות עתידות לעבור שם, לפי כך קברה שם, כדי שתהיה מבקשת עליהם רחמים, שנאמר כל ברמה נשמע נהי בכי תמרורים, רחל מבקה על בניה, שואל המדרש בניה, על מי מתפללת? רק על בנימין ויוסף, שתי הילדים שלה? אומר המדרש לא, בניה, שכל ישראל נקראים בניה, רבותיי, כל ישראל נקראים בניה, 8 מתוך ה-12 לא שייכים לה, 6 של לאה ו-2 של זלפה לא שייכים לה, איך אתה קורא את כל כלל ישראל בשם בניה? זו השאלה. בא יפה תואר שם במקום, ואומר היפה תואר, דע לך, היום אנחנו עושים מצבות. למה עושים מצבות? יש 3 סיבות, 3 סיבות. למה עושים מצבות? למה? אחד, בשביל תומס כהנים, שידעו עד איפה כהנים יכולים לעבור, אם אתה תשים רק שם שלט, אז הם לא ידעו מה הגודל של הקבר. אז לכן שמים מצבה. זה לא מצדיק למה שמים על זה כל מיני פרסומות. אפשר לשים סתם בטון, ושלום על ישראל, לא צריכים משייש, יש כאלה ששמים שייש של מטבח, כאילו שאוכלים שם או משהו. טוב, בקיצור, הוא אומר, מה אתה צריך? דבר ראשון בשביל כהן, 2, שיהיה נחת רוח למת, שיהיה רישומו ניכר, שנאמר זכר צדיק לברוכה. אתה עובר ליד המצבה, אתה רואה שם כתוב, אה, סיים את השעס 15 פעמים. 15 פעמים סיים את השעה, אתה אומר, וואו, הלוואי עליי פעמיים. אומר, אני כבר בן 70, אפילו פעם אחת, רק שייתן לי עוד נגלה אחת בסייעת הנשמע. זה מחזק אותך. וזה, חוץ מזה, אתה מסתכל שם, כמה הוא עשה חסד, זה מעודד את כולם. 3, הוא אומר, שיבואו החיים להשתתח על קבריהם, כדי שיתפללו עליהם, כמו שמצאנו בסוטה למדלת, שהלך כלב להשתתח על קברי אבות, שינצל מעצת מרגלים. אומר הספר פרדס יוסף וקדם לו אחידה. היא מצבת קבורת רחל, למה? לפי שהקדוש ברוך הוא אמר לו שעם ישראל אמור לעבור כאן, זה המסלול, אז רחל לא צריכה מצבה. היא מצבת קבורת רחל, למה שמים את זה שם? היה צריך להיות מצבת רחל, לא קבורת רחל, כדי שידוע החיים איכן קבורה רחל, לכן הוא שם שם מצבה. למה? כי עם ישראל עמתו לעבור שם בעוד 1,000 שנה, אם הוא ישים שם שלט, יכתוב קבר רחל, יבואו הערבים יגנבו את השלט. לכן הוא שם מצבת אבנים, שם למעלה אבנים גדולות, יש מחלוקת בפסיקתא כתוב, שכל ילד שם אבן, והוא שם את האבן ה-12, כך כתוב בפסיקתא, אחרי זה רבי משה מונטיפיורי בנה קבר גדול, נפלא, כדי שידעו איפה להתפלל, עד כאן הדברים שמופיעים בדברי רבותינו. בא הספר בים דרך, ואומר דבר נפלא, אני לא אביא את כל המסתעפים שלו, הוא מדבר על זה בהרחבה גדולה, אני רוצה רק לקחת את הליבה. ישנה גמרא במסכת שבת, דיברנו עליה לפני כמה זמן. הגמרא בשבת קנ"ב מספרת שרבי נחמן שכר פועלים כדי שהפועלים יחפרו קו בתוך החצר שלו, יעשו קו לצנרת בתוך החצר. תוך כדי החפירות הגיעו הפועלים לקבר למטה של רב חי בר יושעי, אחד מגדולי רבותינו. הגיעו לקבר שלו, אומרת הגמרא, נחר בו, התחיל לצעוק עליהם, מה אתם חופרים פה בתוך הקבר שלי? מה אתם מפריעים לנוע? קפצו שם הפועלים, ברחו כל עוד רוחם בעם.
ורצו מהר לרב נחמן, אמרו, תשמע, אנחנו לא חופרים למטה, יש בית קברות תחתית, אנחנו לא חופרים שם, תחפש מישהו אחר. מה, בית קברות פה? מי קבור? מישהו צעק עליהם. בקיצור, ניגש לשם רב נחמן, שואל אותו, מה היה אתה? מה אני אומר? אמר לו, ענה רבי חי בר יושעיה. אמר לו, מה? ואתה שלם ככה, כל הגוף שלך מדבר? מה זה הדבר הזה? מה, אתה לא יודע מה שכתוב בחז"ל? אמר רב מרי, אמר, שעתיד עם צדיקאיה דאבו אפרה, צדיקים בסוף יהפכו לאפר. הרי כתוב כי אפר אתה, ולאפר תשוב. אמר לו, מה קרה? אתה קורא רק קהלת? בוא תראה מה כתוב במשלי. מה כתוב במשלי? ורקב הצומו הסכינו. מי שמקנה, נרכב. מי שלא מקנה, נשאר שלם. אני לא קינאתי, אם אני לא קינאתי, נשארתי שלם. שואל אותו רב נחמן, הרי כתוב בפסוק, כי אפר אתה ואל אפר תשוב. אמר לו, הוא שעה קלה לפני תחיית המתים. לפני תחיית המתים יחזרו לאפר. אומר הספר בים דרך, רחל אמנו, הרי הזכרנו בשבוע שעבר, מה היא אמרה לקדוש ברוך הוא? מה אני שאני בשר ודם לא קינאתי לצרה שלי, ולא הוצאתי על לבושה ולחרפה, אז אני לא קינאתי לצרה שלי. אם לא קינאתי לצרה שלי, אז מה? אז אני לא קנאית. אם אני לא קנאית, פירוש הדבר שהגוף יישאר שלם. ויצב יעקב מצבה על קבורתה, אומר, עד היום, כמו שהמצבה עד היום, ככה הגוף שלה עד היום נשאר שלם. הגוף שלה שלם, למה? כי לא קינה באחותה. עד כאן הדברים הקצרים של הספר בים דרך, יש איזו הרחבה. רבותיי, אם אלה הדברים, אני רוצה לעמוד על נקודה נפלאה. רבותיי, בא הספר אורי ואישי ואומר הערה נפלאה. חז"ל הקדושים אומרים שמציבים מצבה על קבורתה. למה? אתה יודע למה? כי האימא של כלל ישראל, הבן יקיר לי אפרים, מה שכתוב אחרי זה, מבכה על בניה, היא האימא של כלל ישראל. רבותיי, שואל הספר אורי ואישי שאלה עצומה, איך יכולה להיות האימא של כלל ישראל? היא אימא של ארבע שבטים, שתיים של בילה ושתיים שלה, אין לה יותר. איך אתה אומר שהיא האימא של כלל ישראל? אומר הספר אורי ואישי, רבותיי, לרקוד מהפירוש הזה, לרקוד רבותיי. אומרת התורה בפרשת וייצא, כאשר לרחל אמנו אין ילדים, מה היא אומרת? ליעקב אבינו, הבה לי בנים ועם עין, מתה אנוכי. ואז מה קורה? היא לא מצליחה ללדת, למרות שמתה אנוכי. מה קורה אחרי זה? אומרת לו, רחל אמנו, הנה אמתי בילה בו אליה, ותלד על ברכי ויבנה גם אנוכי ממנה, ותיתן לו את בילה שפחתה לאישה, ויבוא אליה יעקב אתר בילה ותלד יעקב בן. ותאמר רחל דנני אלוקים, וגם שמע בקולי, ויתן לי בן. על כן קראה שמו דן. למי נתן בן? הבן היה לבלהה. מה אומרת נתן לי בן? מה הפירוש? ברגע שאני נתתי את בלהה ליעקב, אז הבן מתייחס למי? אליי. אז זה בן שלי. אומר הספר אורי ואישי, רבותיי, רחל אמנו נתנה את הסימנים לאחותה הגמרא בו בבשרה קכ"ג, כשהיא ראתה שלאה יוצאת לביזיון והולכת להתבזות כי אין לה את הסימנים, היא באה לאחותה ומסרה לה את הסימנים. בלי הסימנים האלה יכלה להיכנס הבית של יעקב אבינו? שום סיכוי אין שתיכנס הבית של יעקב אבינו. למה היא נכנסה לבית של יעקב אבינו? כי מסרה לה את הסימנים. אם מסרה לה את הסימנים, היא אמרה, בבקשה, כנסי לבית של יעקב, אני נותנת לך אישור כניסה. מה איתך? אני בחוץ. אם היא מסרה לה את הסימנים, ובזכות זה אליה נכנסה, כל הילדים שנולדו ללאה שייכים למי? לרחל אמנו. עכשיו שניים יולדו לזלפה. למה? כי זלפה נתנה, לאה נתנה את זלפה ליעקב אבינו. אבל כל מה שלאה קיבלה רשות להיכנס לבית של יעקב אבינו זה רק דרך הסימנים של רחל אמנו. אז גם הילדים של זלפה נחשבים אצל לאה, אבל מלאה שייכים לרחל, אז הכל נזקף אליה. אם הכל נזקף אליה, רחל מבכה על בניה. מה זה בניה? יש לה רק ארבע? מה התשובה? אם היא מסרה לה את הסימנים, אז הכל שייך לה. לכן רחל אמנו היא האימא של כלל ישראל. ויצב יעקב מצבה על קבורתה עד עצם היום הזה, שואל המדרש, מה אתה שם לי מצבות? דבריהם הם זיכרונם. מה התשובה? התשובה היא מצבת על קבורתה, זה הקבר של עם ישראל. קבר של עם ישראל, כן. למה?
כיוון שהיה שם קבורה רחל שמסרה את הסימנים ללאה אימנו, אז כל הילדים של לאה נזקפים אליה. אומר הספר אורי ואישי, קבר רחל גימטריה ישראל עם הכולל. קבר רחל זה עם ישראל, זה ויסב, תקראו אותו גימטריה. פירוש הדבר שהכוח של רחל אימנו, מהו הכוח? הוא הכוח של כלל ישראל. זו הגימטריה שיש לך 541, זה הגימטריה, קבר רחל 540, ישראל 541, עם הכולל, זה הגימטריה. רבותיי, עם אלה הדברים, אני רוצה ללכת לדבר שאפשר לקבל רעד, רעד בכל הגוף ממה שכתוב כאן. הגאון מווילנה בתיקון הזויר, הגאון מווילנה בביורו לתיקון הזויר, כותב הגאון מווילנה. דע לך, שהיום השראת השכינה שנמצאת, איפה השראת השכינה הכי גדולה שיש היום? חז"ל אומרים, איפה? כותל המערבי. אומר הגאון מווילנה, עיקר השכרו עשה שכינה בקברה של רחל אמנו. עיקר השראת השכינה בדור הזה בקברה של רחל אמנו. גאון מווילנה, רבותיי. בואו נלך הלאה. מאיפה הוא מביא את זה? תיקון הזויר, תיקון ו', דף כ"א עמוד א'. אומר הזויר, כתוב בדרך אפרתה, כותב הזויר, דא קבור הסרוכל, דאי בפרשת זרוכים, ועלה יתמר, מיתנני במדבר מלון אורחים. מי זה מלון אורחים? איזה אורחים מתארחים בקבר של רחל אמנו? כותב הזויר הקודש, אינון טריין משיחים. אתם יודעים מי גר באוהל של רחל אמנו? שתי המשיחים, איזה? משיח בן יוסף, משיח בן דוד. דמיתמן, משמה, כעברין כדעתן למפרק לישראל. כשהם באים לגאול את ישראל, מה תחנת היציאה לדרך? מאיפה הם יוצאים? קבר רחל. קבר רחל הוא תחנת המוצא של המשיח. משם, אומר הגאון מווילנה, שם עיקר השראת השכינה. אם ככה, רבותיי, למדנו מכאן. למה אמא של כלל ישראל? תשובה היא כי השראת השכינה נמצאת אצלה, שם נמצאת השראה, היא האימא של כלל ישראל, אז השראת השכינה נמצאת שמה. רבותיי, בא הספר תפארת התורה של הרב פינקוס זכר צדיק לברכה, ומאיר לנו באור יקרות, רבותיי, אור חדש על ציון תאיר. בשבוע שעבר, כאשר רחל אמנו כל כך רוצה ילדים, ויודעת שדודאים עתיד לתת ילדים, יש בזה סגולה, היא רואה וילך ראובן בימי קציר חיטים, וימצא דודאים בשדה. ויתומר רחל אליה, תני נא לי מדודאי בנך, תני לי בבקשה, אני רוצה ילדים. ותומר לה, מעט קחתך את אישי לקחת גם מדודאי בני. ותומר רחל, לכן, הלילה יש לך תחת דודאי בנך. וכך היה. שואל הרב תפארת התורה שאלה עצומה, איך רחל אמנו יכולה להגיד דבר כזה? לכן, יש לך בלילה. רבותיי, גמרא מפורשת, מסכת שבת, דף נ"ה עמוד ב', אומרת הגמרא, כאשר אחרי שרחל אמנו נפטרה, נקרא השבת, מה עשה יעקב, מה עשה ראובן? הלך ובלבל יצועי אביו, אומרת הגמרא בשבת, שני יצועים הוא בלבל. איזה יצועים הוא בלבל? גם יצועו של יעקב אבינו וגם יצועה של השכינה. אומר רש"י שם בשבת נ"ה, כך היה יעקב עושה בארבעת אוהלי נשיו. מעמיד מיטה לשכינה ומעמיד מיטה לעצמו, ובאותו אוהל שהוא רואה את השכינה אולן שם באותו לילה. שואל התפארת התורה, אז איך יכולה רחל לומר לכן יהיה איתך הלילה? איך את יכולה לקבוע? את תגידי איפה השכינה? את הבעל הבית של השכינה? את כפופה לשכינה, לא השכינה כפופה אלייך? איך את יכולה לומר לכן יהיה מחר לילה? כותב הספר תפארת תורה, פשוט מאוד, כתוב בזוהר, רוחל דא שכינתא, רחל היא השכינה בעצמה, היא המייצגת של השכינה. אם היא המייצגת של השכינה, היא אומרת לך, הלילה הוא יהיה כאן. מאיפה את יודעת? כי אני המייצגת של השכינה, ואני אומר לך, כאן יהיה הלילה. רחל אמנו זה הייצוג של השכינה. כותב הגאון רבי יצחק אייזיק חובר, בפסחי שאורים על הפסוק, ויהי אור. כותב לנו רבי יצחק אייזיק חובר, ויאור גימטריה חוכל, 238, ויאור דאו הארת השכינה, השכינה, ויאור, מי זה ויאור? זה רוכל. אומר הארי הקדוש, בפרשת ויחי, מתה עליי בדרך בעוד ראשי תיבות מערב. מערב גימטריה, לומר לך ששכינה שורה במערב. רחל היא השכינה, היא המייצגת של השכינה.
רבותיי, מי שאומר תיקון חצות יודע, יש תיקון רחל ויש תיקון לאה. תיקון רחל הכל מכוון כנגד השכינה. מי שאומר תיקון חצות יודע את זה, כי הכל רחל היא מייצגת את השכינה. אם ככה בסייעת הדשמיה נוכל להבין דבר נפלא. היסוד הגדול שכתוב כאן, שרחל אמנו הציב ומצב על קבורתה עד עצם היום הזה, כי היא המייצגת של כלל ישראל. איך היא מייצגת? היא מסרה את הסימנים לאחותה, אז כל שמונת האחים נקראים שלה, אז היא אמא של כלל ישראל, היא לא אמא פרטית, היא האמא רחל מבכה על בניה, הבן יקיר לי אפרים, הכל שייך לרוחל אמנו. רבותיי, עכשיו בואו נלמד. פסוק בברכה שברך הקדוש ברוך הוא את יעקב אבינו בברכת האבלים. מה הוא מברך אותו? גוי וקהל גויים יהיו ממכה. מה זה גוי וקהל גויים? מה אומר רש"י? גוי הכוונה לבנימין, וקהל גויים הכוונה למנשה ואפרים. אבל לפני גוי וקהל גויים, מה כתוב בפסוק? ויאמר לו אלוקים שמך יעקב, לא ייקרא שמך עוד יעקב, כי אם ישראל. רבותיי, מה השתנה פה? אתם שמתם לב מה השתנה? בנימין הוא היחידי שנולד כשאבא שלו כבר נקרא בשם ישראל. עד כל ה-11 שבטים קודם נולדו כשלאבא שלהם קוראים יעקב. בנימין הוא הראשון שנולד תחת השם ישראל. מה זה משנה? בוא נלמד מה זה משנה. במגילה אסתר, כאשר מרדכי לא יכרע ולא ישתחווה, אומר להם מרדכי, מדוע, שואל, מדוע אומרים לו עבדי המלך, מדוע אתה עובר על מצוות המלך? רב לוי אומר, אומר להם מרדכי, משה רבינו הכתיב לנו בתורה, ארור האיש אשר יעשה פסל ומסכה, ורשע זה עושה עצמו עבודת כוכבים, ולא עוד, אלא שאני אסתרגין של הקדוש ברוך הוא, אני דגל שלו, שכל השבטים נולדו בחוץ לארץ, וזקני בנימין נולד בארץ. אמרו לו, ונאמר, לאמן את דבריך, נגיד לאמן, שנאמר ויגידו לאמן. אומר להם אמן, אמרו לו, זה כנו יעקב השר אבא רבא, השתחווה לסבא שלי לאיסו. אמר להם מרדכי, ועדיין לא נולד בנימין. מה הוא רוצה? בנימין עוד לא נולד, מה אתה רוצה? לכן בנימין לא השתחווה לאמן, שואל הספר חקרי לב, במאמרים שלו על פורים. בנימין לא השתחווה כי הוא לא נולד, ואם הוא כן היה נולד, אז ודאי שהוא היה משתחווה. מה אומר לו? עדיין בנימין לא נולד. לכן מה? במציאות הוא לא השתחווה כי הוא לא נולד. אבל אם הוא היה שמה, הוא ודאי נולד. אומר הספר חקרי לב פשוט מאוד. בנימין אמר לו, גם הסבא שלי לא היה משתחווה. איזה סבא? לא בנימין, ינקב. אתה יודע מי השתחווה? יעקב אבינו השתחווה בפני עשיו. ישראל לא משתחווה לאיסוב, אין מציאות כזאת, שכח מזה. יעקב אבינו השם השפל משתחווה, ישראל לא משתחווה. הסבא שלי לא השתחווה כי הוא לא היה שמה, גם הסבא רבא שלי לא היה משתחווה, כי כל ההשתחוויה הייתה כי קראו לו יעקב, עכשיו קוראים לו ישראל, ישראל לא משתחווה. אם ככה אולי יש לומר, אומרת הגמורה ביומה, בדף י"ב, אומרת המגילה בחבר, מה היה בחלקו של יהודה? הרבית, הלשכות, העזרות. ומה היה בחלקו של בנימין? האולם וההיכל ובית קודשי הקודשים. ורצועה קטנה הייתה יוצאת מחלקו של יהודה ונכנסת בחלקו של בנימין, ובא מזבח בנוי. והויו בנימין הצדיק מצטער עולהו בכל יום לבולו. בנימין הצדיק היה מצטער כל היום לבלוע אותה, שנאמר, חופף עליו כל היום ובין כתפיו שכן. למה זכה בנימין להיות אושפזיך לשכינה, שואלת הגמרא? שזכה שאהרון יהיה בחלקו, אתה יודע למה? כי הוא כל היום מסתופף לבולה. שאלתי את עצמי שאלה, מה אכפת לו, מה קרה? הכל שלו, החתיכה יוצאת של יהודה. אומר בנימין, בסמיגדוש זה מקום שמשתחווים לקדוש ברוך הוא, ואנחנו קוראים ממשתחווים. מי שהשתחווה בפני איסוב, לא יכול להיות לו חלק. יהודו השתחווה, אני רוצה שכל המקום הזה של בית המקדש יהיה שלי. למה הכל יהיה שלי? כי אני לא השתחוויתי, כי אני נולדתי מישראל, בישראל לא משתחווה. אם ככה בסייעתא דשמיא אולי, אומר לנו הגר"א, עיקר השראת השכינה אצל רוחל אחרי החורבן. למה? כי עיקר השראת השכינה הייתה אצל בנימין, ובין כתפיו שכן, לכן זה נמצא היום אצל רוחל. אם ככה רבותיי, הגענו לסיום העניין.
בשבוע שעבר הזכרנו את מה שאמרה רחל בפני הקדוש ברוך הוא. בא יעקב, אברהם אמר עשיתי עקידה, בא יצחק אמר עקידה, בא יעקב אמרתי מסרתי נפש, בא משה ואומר מתרתי מה? 40 שנה נשאתי אותם כאשר עשה עומד את היונק. בא רחל ואומרת ומה אני שאני בשר ודם לא קינאתי באחותי, מסרתי לה את הסימנים, אתה מלך אל חי וקיים, מפני מה קינאת לצרה שלך? ומה? לעבודת כוכבים שאין בה ממש, והגלית את בניי ונרגו בחרב ועשו בהם אויבים כרצונם. מיד נתגלגלו רחמוב של הקדוש ברוך הוא ואמר, בשבילך רחל, בשבילך אני מחזיר בנים למקומם. רבותיי, למה רק היא יכולה ללמד סנגוריה? הבאנו בשבוע שעבר את הפסוק בפרשת יצחנון, שהקדוש ברוך הוא נקרא כל קנה. מה הוא נקרא כל קנה? כי הוא מקנה על אבוי דזורי, אומר רשי. כותב הרמב"ן בפרשת סיטרוי, ולא תמצא בכתוב בשום מקום שיבוא לשון של קנאה בשם הנכבד, כי אם בעבודה זרה בלבד. וכך כותב הרמב"ם במורה נבוכים, לא תמצא בכל התורה ובכל ספרי הנביאים לשון חרון אף, ולא לשון של קנאה, אלא בעניין אבוי דזורי. באה רחל אמנו ואומרת, אני הסרתי מעצמי מידת הקנאה. אם אני הסרתי מידת הקנאה, אתה ריבונו של עולם, מה אתה מקנה? לכן לא עוזר לנו לא עקידה, ולא עוזר לנו מסירות הנפש של יעקב, ולא עוזר לנו משה רבינו. מה? להסיר את מידת כל קנאה ונוקם, צריכים מישהו שביטל את מידת הקנאה. אם אלה הדברים רבותיי, בוא נראה דבר נפלא. רחל אמנו מתה. למה היא מתה? הגיע הזמן שלה למות, אבל חז"ל מביאים דבר נפלא. בגלל שבפרשה הקודמת רחל אמנו גנבה את התרפים, אמר יעקב אבינו את אשר תמצא את אלוהיך לא תחיה. יוצא שרחל אמנו למה מתה? כי היא לקחה את התרפים של אבוי דזורי. רבותיי, תראו איזה שלמות יש לה במידת הקנאה. לקנות באחרים זה דבר פסול. אומרת רחל, אני לא קינאתי, לא קינאתי, מסרתי לה את הסימנים. כתוב, ותקנה רחל באחותה, במה היא קנאה? במעשה הטובים, כי זה קנאה סופרים, תרבה חוכמה. איזה קנאה היא רצויה? פנחס בן אלעזר בן אהרון הכהן השיב את חמתי, בקנאו את קנאתי בתוכם. היא קנה את הקנאה ולא חיליתי את בני ישראל. איפה הייתה רחל אמנו קנאית? לקחה את התרפים של אבא שלה, התיישבה עליהם, אומר יעקב את אשר תמצא את אלוהיך לא יחיה, לכן היא מתה. יוצא שרחל אמנו מושלמת במידת הקנאה. מצד אחד היא לא מקנה באחותה, מצד שני היא מקנה באחותה במעשה הטובים, ומצד שלישי היא קנאית לעבוד אזורי, וזה היא מתה. באה רחל אומרת ואומרת, ריבונו של עולם, רק אני יכולה לבקש על זה. למה? למה החרבת את בית המקדש? למה החרבת? כי מנשה העמיד צלם באחד ועל ארבעה פרצופים, על זה החרבת. אומרת רחל, אתה מפעיל את מידת כל קנאה, אני יכולה לבוא ולסנגר. למה? כי אני השלמות של ביטול מידת הקנאה. איפה? כי מסרתי את הסימנים לאחותי, ואני שלמות של מידת הקנאה, כי קינאתי קנאת השם צבקות בלקיחת התרפים, אז אני המושלמת במידת הקנאה, רק אני יכולה ללחם את הקדוש ברוך הוא. אם ככה בסייעתא דשמיא הגענו לקו הסיום. כותב הרמב"ן בפרשת ויחי, רחל לא הפסידה כלום, כלום. אני אומר כלום, כמובן שצריך ביור במילים שלי, אבל לא הפסידה כלום. שבוע אחרי החתונה עם לאה, התחתן עם רחל, היא יכלה להפסיד את הכל. יכל יעקב אינו להגיד, לא רוצה אותך, לא רוצה את לאה, מגרש אותה ושלום על ישראל. יעקב לקח אותה כעבור שבוע, ברוך השם, התחתן איתה, הכל בסדר גמור. כותב הרמב"ן, דבר אחד הפסידה. מה הפסידה? את מקום הקבורה ליד יעקב אבינו הפסידה. למה? כי באותו רגע שיעקב קידש את לאה ראשונה, אז מי זכה במקום הקבורה לידו? לאה אמנו, כי התחתנה איתו ראשונה. אז המקום במערת המכפלה אוטומט נרכש למי? לאה. באותו רגע שהוא התחתן עם לאה, חתונה הייתה כדין, אבל אחר כך שהוא לקח את רחל, הוא כבר התחתן עם מה? עם שתי אחיות. אומר הרמב"ן, שתי אחיות? אסור להתחתן עם שתי אחיות. אומר הרמב"ן, זה רק בארץ ישראל קימו אבות את כל התורה. בחוץ לארץ הם לא קימו. פירוש הדבר שבחוץ לארץ הוא יכל לשאת אותה. אבל ברגע שהם הגיעו לארץ ישראל ועומדים לחזור בחזרה לאיפה? למקום של יצחק אבינו.
יוצא שעכשיו הוא לא יכול להיות עם שתי אחיות, אז מי מת הראשונה? רחל אמנו. למה רחל אמנו ראשונה? כי היא זאת שמביאה את האיסור של שתי אחיות, היא זאת שמביאה, כי היא נשואה לו. והיות והיא נכנסה אחרונה, אז היא יוצאת ראשונה, היות והיא נכנסה שנייה, אז היא מתה ראשונה. אז במערת המכפלה היא לא יכולה להיקבר. למה היא לא יכולה להיקבר? כי ברגע שהוא קידש את לאה, לאה זכתה בקבר, אומר הרמב"ן. מצד שני גם לא יכולה להיקבר לידם. למה? כי זה מעורר קטרוג של שתי אחיות. אתה רואה שיעקב אבינו, בגמרא פסחים קוף יוטט, אומר את הגמרא, שהקדוש ברוך אומר לאברהם לזמן, אומר אברהם, אני לא יכול. למה אני לא יכול? כיוון שיש לי בן ישמעאל. אומר לי יצחק תזמן, אומר, אני לא יכול, יש לי בן עשיו. אומר לי יעקב תברך, אתה הבנים שלך טובים, אומר, אני לא יכול. למה? כי לקחתי שתי אחיות. אז לקבור אותה שם אי אפשר. למה? כי זה מעורר קטרוג של מה? של לקיחת שתי אחיות. לכן באותו רגע שהיא מתה, אומר הקדוש ברוך הוא, קבור אותה פה. למה? כי אם תקבור אותה במערת המכפלה, אף אחד לא ידע שהדבר היחיד שהפסידה זה קבר. למה הפסידה? כי נתנה לאחותה את הסימנים. אבל אם אתה קובר אותה כאן על אם הדרך, כל אחד שואל, למה היא פה? אתה יודע למה היא פה? כי נתנה לאחותה את הסימנים. אם נתנה את הסימנים לאחותה, אז היא איבדה את מקום הקבר. אם איבדה את מקום הקבר, היא לא יכולה להיקבר שם. תקבור אותם ביחד, אתה לא יכול. למה? כי זה שתי אחיות, אז חייבים לקבור אותם בדרך. כשיעברו ליד הקבר שלה, עם הצוות קבורת רחל עד היום הזה, יעמדו שם והתפללו, אומר הקדוש ברוך הוא, שם, במקום הזה, בשבילך רחל, בשבילך אני מחזיר בנים למקומם. למה? כי את יודעת להסיר את מידת הקינה, את יודעת להסיר את הקינה האמתית, ויודעת לקנה קינת השם צבקות. אומר הזוהר, שתי המשיחים יוצאים מאיפה? יוצאים במדבר מלון אורחים, מי זה האורחים? משיח בן יוסף, משיח בן דוד. אומר הגרוש, שם עיקר השראת השכינה. כולנו יודעים שאחר שנכבשה, נכבש הקבר של רחל אמנו, הגאון רב חיים שמואלביץ ניגש לקבר ואמר, רחל, הקדוש ברוך אומר לך, מיני קולך מבכי, ועינייך מדמעה, ואני אומר לך, רב חיים שמואלביץ, אנא ממך, תמשיכי לבכות, תבכי, תבכי, עד שהקדוש ברוך הוא ישמע את התפילות שלך, וישלח לנו משיח צדקנו, במהרה בימינו אמן.